שלום לכם, אתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. האורח שלי נוהג לפתוח כל שיחה במילים בוקר טוב או ערב טוב בירושלים. ואכן הוא אחד האנשים הכי מזוהים עם העיר שבה נולד וחי. הוא אינו מסתיר את עמדותיו הימניות בכל מה שקשור לחלוקת העיר ולגבי הסדר שלום עם שכנינו הפלסטינים. בימים אלו הוא נמצא במרוץ לא נגד ההסכם עם הפלסטינים, אלא בעד בחירתו לנשיא המדינה עם תום כהונת שמעון פרס. שלום לאחד האנשים הכי אהודים בכנסת ישראל, חבר הכנסת ראובן רובי ריבלין. שלום לך ולכל הצופים מהכנסת בירושלים. בירושלים. ירושלים על ראש שמחתנו לעד תמיד? כן, ירושלים היא ציון. וממנה נגזרת גם התנועה הציונית, שאין יותר מוסרית ממנה ב-200 השנים האחרונות בכל התפתחות העמים. וציון, אם לא נדע שציון היא ירושלים ולא נדבק בציונות, תוך הבנה שאנחנו נועדנו לחיות יחד עם אותם אלה שנולדו לארץ הזאת, אנחנו נמצאים בקושי גדול. אבל למה לא קוראים למדינת ישראל ציון? מדינת ציון וירושלים תמיד אמרו. ארץ ציון, ירושלים, זאת התקווה. Okay. תקווה היא ארץ ציון וירושלים. הורינו שבאו לארץ וחזרו לארץ, התפללו לא לארץ ישראל. התפללו לציון ולירושלים. התפללו לציון וירושלים. האתיופים, אחינו, הם לא זוכרים דבר והם חוגגים במשך 3,000 שנה את ירושלים. אז למה לא קוראים למדינה שלנו ציון? יש לזה אגב תשובה. ירושלים היא מיקרוקוסמוס של ציון, וציון היא ירושלים, וציון היא מדינת ישראל, וציון היא הליבה. של הזכות שלנו לחזור לארצנו ולמולדתנו. היה דיון, כשהקימו את מדינת ישראל, היה באמת דיון עם בן גוריון וחבר אנשיו שישבו סביבו, איך לקרוא למדינה שבדרך. היה פלסטיניה ארץ ישראל וכו'. והיה גם רעיון לקרוא לה יהודה וגם ציון. אבל אז בן גוריון אמר, מה יהיה אם המיעוט הערבי יקראו לו יהודים? בסום שכל ודעת, למרות חילוקי הדעות. או ציונים, ולכן ישראלים. למרות חילוקי כן. הדעות כילד ב9, בתקופה שבה אני חוויתי את אלטלנה עם בן גוריון שהיה שכני וידיד ויריב פוליטי לאבי בכל מה שקשור לזכויות של היישוב הישן ומה הם עשו 100 שנה לפני שהגיעה הציונות הפוליטית, אני חושב שבן גוריון צדק בהקמת המדינה. שקרא לישראל, ואז המיעוט הערבי הם ישראלים ולא יהודים. וקרא לישראל אז הנה, פתרנו במגילה, את הבעיה של השם. במגילת העצמאות דיבר על השוויון זכויות המלא, מדינה יהודית ודמוקרטית, למרות שלא נאמר, הכוונה כולה היא ליהודית ודמוקרטית. אנחנו יהודים, המדינה היא באמת יהודית ודמוקרטית. לא, אולי... לצערי הרב, יש לנו כשלים רבים מכל הצדדים. הנושא של יהודית ודמוקרטית נתקלת בסירוב של המיעוטים, הערבים אחד והחרדים מהצד האחר, להגדרת המדינה, כי הם אומרים, אם היא מדינה דמוקרטית, מדוע תהיה יהודית, היא תהיה מדינת כל אזרחיה. והחרדים שואלים, אם היא מדינה יהודית, מה פירוש יהודית? האם לפי הרפורמה? האם לפי ההלכה? אנחנו נתקלים... אנחנו בבעיה גדולה פה. אנחנו 65 שנה מתלבטים, נאבקים ולפעמים חלוקים ביותר עד נפילת ממשלות בשאלה מהי מדינה יהודית. ושלא לדבר על מי הוא יהודי. אבל אתה יודע, אתה גדלת פה בירושלים שלפני הקמת המדינה. מה אתה זוכר מאז? מה זה בית אבא בשבילך? נתחיל ככה קצת לחטט לך בתוך ההיסטוריה. אני נולדתי עם חופשי לארצי כאשר מדינת ישראל נאבקה במאבק קיומי או היישוב היהודי בארץ ישראל. אני נולדתי למלחמת העולם, 9 ימים לאחר שפרצה המלחמה, באתי לעולם, אני עוד זוכר את הירידה ב-39, תפריש צדיק ת', אני עוד במאה הקודמת גם לפי התאריך העברי, ואני מוכרח לומר שאנחנו ישבנו גם במקלטים, ואני זוכר בשנת 1940... מה הזיכרון הראשון שלך מהילדות? מה הוא? המפגש על המרפסת של משפחת פרג' בבית לחם, כאשר משפחת ריבלין, משפחת נוסבה ומשפחת פרג' היו נפגשות מפעם לפעם כבני ירושלים. או בירושלים או בבית לחם. או בירושלים או בבית לחם או בירושלים בצידה המזרחי אז. והיינו מתרועים אל אצל אלה. אני לא זוכר את זה באופן אישי, אבל אמי הזכירה לי שב-1943 אנחנו יושבים על המרפסת של משפחת פרג', שלושתם קראו להם יוסף, לחם, ושלושתם כן. חוואג'ה יוסוף בערבית, ואז אומרים נוסבה ופרג' לאבא שלי, בעוד מעט המלחמה, מלחמת העולם השנייה באפריקה מסתיימת, הגרמנים ינצחו, ורומל יגיע לארץ, ואז... רומל הגרמני. ואז יהיה בעצם... היה קשה ליהודים, גם בגלל המופתי, אבל אתם, משפחת ריבלין, לא צריכים להיות מודאגים, שכן אנחנו מבטיחים לכם לשמור עליכם.
ואבי בחיוך ובקור טוב של השתתפות בהבנת משאביהם ורצונותיהם, אומר להם בצורה ברורה ביותר, רומל לא ינצח, מונגומרי ינצח, ולאחר המלחמה תוקם מדינה, מדינה יהודית, ובמדינה יהודית משפחת ריבלין לא תצטרך לא לשמור עליכם נוסבא, ולא עליכם פריג' המוסלמים והנוצרים, כי אתם תהיו אזרחים שווי זכויות במדינתנו, מדינתו של עם ישראל שכולו יחזור לארצו. ואנחנו דיברנו על 14-15 מיליון, דבר שיקרה, אבל לעת עתה אנחנו מתמהמהים. לא רק זה, בבר מצווה שלך, אם אינני טועה, אתה אמרת, שאלו אותך מה אתה רוצה, או מה לדעת... מה חלומי? מה החלום שלך, ואמרת 6 מיליון... ואמרתי לא להיות חבר כנסת ולא להיות שר, למרות שטוב מאוד להיות שר, ראיתי את השרים מסביבי בשכונת רחביה, ואפילו לא להיות יושב ראש כנסת, אלא חלומי... מי חלם אז על זה? חלומי היה כילד בן 10, 11, 12, שבמדינת ישראל בשנת 2000 יהיו על 2 מיליון יהודים. 2 מיליון, אוקיי. אנחנו היינו, כשנולדתי היינו 200,000, בשנת 45 היינו 400-500,000. קום המדינה 600,000. ו-800,000 בקום המדינה עם כל אותם עודים מוצלים מאש שבאו מכל רחבי אירופה. עם מסע כזה שאני נושא כילד, ילד שעומד על דעתו, ילד שמעורב בנושאים הפוליטיים, ילד שמתווכח בצורה חריפה ביותר מצודק. לא ילד כפות, לא היית ילד. בן גוריון או ז'בוטינסקי, לא ילדים שיודעים על מה הם מדברים ומתווכחים בבית ספר, כאילו היו בכנסת או כאילו היו מכריעים הכרעות בגורלו של העם. אז היית כבר ילד גדול כשהיה פה כפתת בנובמבר, ואפילו יש לנו צילום שמראה אותך בחגיגות. כן. מה אתה זוכר מאותו לילה? אני זוכר שאותו לילה היה, אני זוכר שיום אותו לילה בעיני הבוגרים, אבא שלי, אמא שלי, ידודיי ושכניי, והיו לי שכנים כמו קמחי, בית חפץ, הרומן הנפלא, אשכנזים וספרדים יחד, כולנו באנו אלינו הביתה כי היה לנו רדיו גדול. ואני ידעתי שצריכה להתקבל איזושהי הכרעה באומות המאוחדות, למרות שלא הבנתי מדוע האומות המאוחדות צריכות להחליט בשבילנו, אנחנו כאן בירושלים. טוב, היית ילד בן 10. כן, ואז אפילו כשנקף הזמן, התעייפתי ונשקפתי על הספה ונרדמתי, ופתאום התעוררתי למצלות כל האנשים אשר לא ידעו אם לפקוט או לצחוק. ואז כאשר התקבלה החלטה, שהיא הייתה כל כך דרמטית לאנשים שישבו שם, יצאנו כולנו כאיש אחד מכל הבתים. אתה מתרגש עכשיו כשאתה נזכר במה שקרה אז? כן. כי את שואלת אותי... אתה רגשן בלתי נלאה. לא, אני לא רגשן, אני מבין מה שלא מבינים היום. תראו, לנכדיי מדינת ישראל היא דבר מובן מאליו. נכון, וטוב שכך, לא? ולנכדיי ולכל המבקרים בהר הרצל ביום העצמאות, הנפת הדגל הישראלי הוא דבר מובן מאליו. אני אז מה אתה זוכר שוב מאותו אירוע, הריקודים ברחובות? שכולנו יצאתם, קודם כל... היית עם תלבושת של ביתר? צורך, לא, הייתי, קודם כל הייתי גם בצופים וגם בביתר. כאילו... צופים זה בגלל הגימנסיה, ביתר בגלל התודעה. הייתי בקורס מדריכים בצופים, ולאחר מכן הייתי ביתרי על פי תודעה. תנועת הנוער הייתה קרובה יותר לבתי הספר, אבל כולנו, כאיש אחד, הרגשנו... אנחנו רואים את התמונה הזאת, אפשר לראות את התמונה באותו ערך? הרגשנו את הצורך. אפשר להעלות לנו את התמונה מאותו ערב, שנראה את מה שהיה שם? הנה. פה אנחנו רוקדים, אני ונילי שפירה, היום נילי של פרופסור שקט, שהוא בן דודי, שהיא נשואה לו, והם ילדיו ונכדיו, וסבתא לנכדיו. ושמחה ניכרת על פניכם. כן, ואנחנו פה כחניכי צופים, רוקדים כולנו יחד במעגלים ליד הסוכנות, כאשר כולנו הרגשנו את הצורך להיות יחד. זאת הייתה תחושה שרגע היסטורי מתחולל, כן. שחייבים כולם להיות יחד, כי רגע היסטורי צריכים לחוש יחד. להיות ציוני זה לא לומר אני ציוני. להיות יהודי ציוני זה לא לחיות בארץ ישראל. היו לך עוד רגעים כאלה של התרוממות הרוח במהלך? חייתי בתקופות... מעניינות. אני הייתי מפקד טנק בגיל 10. לא טנק שצריח עם תותח, אלא? טנק מים. אנחנו הילדים, היינו מחלקים מים לירושלים הנצורה. אנחנו הילדים שהיינו הולכים לרוממה במקומות שבהם היו צלפים על מנת לקחת מים בטנקרים ולהעבירם לרחביה או לרחובות אחרים. אנחנו היינו אומרים לנשות ירושלים, עליכם לקחת יותר מהמגיע לכם. כן. וכל הדברים האלה, לא לעשות פרוטקציות, להבין מה זה שוק שחור. אנחנו היינו באותם מעמדים.
יודעים שאנשי אצל לא היו מקבלים מה שאנשי הגנה היו מקבלים. אבא היה מאצל, היה כאילו זה רוויזיוניסט. אבא היה מהדור הישן, מהיישוב הישן, בעל אמונה רבה, אבל נקשרה נפשו בנפשו של ז'בוטינסקי, והוא הצטרף משום שנתגלה לו, כי הוא היה מורה של הנציב העליון לערבית, רק נתגלה לו שאחותי ואימי הן נמצאות באצל, והנציב העליון אמר, אני הולך לשחרר את ביתך כי היא קטינה, אבל תיזהר כי היא באצל, ואז הוא בא ואמר, אתם באצל? אז אמרו לו, איזו שאלה שאתה מלמד את הנציב העליון בחדרך או בספרייה שלך, אנחנו מפרקות סטנים בחדר השינה, כך שתבין שהאצל וחוליות של האצל ויחידות כן. של האצל, פעלו מביתנו, אבא שלי נקשרה נפשו בתורת ז'בוטינסקי, והוא חשב שבהחלט הציונות האידיאולוגית, הציונות האקטיביסטית היא החשובה. כמה אתה מתגעגע לאבא? כלומר, אם היית היום יכול ככה לשבת איתו פה, מה היית אומר לו? קודם כל, הוא היה היסטוריון דגול. הוא גם היה היסטוריון, היה רביסט, היה מתרגם הקוראן, ידע שפת עבר וערב ומומחה להם, בלי כל ספק שאבא שלי היה אחת מהדמויות היותר משפיעות. אחריו היה רק פרופסור יבץ, מהצד האחר. צבי יבץ. צבי יבץ שהיה מאחדות העבודה, ולאחר שבגין עלה לשלטון, היה אומר, המפה יחת והליכוד עונשו, דבר שלא יכולנו לשכוח אז. הוא גם השפיע עליי רבות כמורה להיסטוריה, כמורה לחסידות, שכן אני נולדתי בבית ריבלין, גם אמא וגם אבא ריבלינים, שבעה דורות רחוקים אלה מאלה, אלה חסידים ואלה מתנגדים, אלה תלמידי הגאון ואלה תלמידי... וזה בית מלא השכלה, מלא ספרים, מלא ספרים. אתה הלכת ללמוד משפטים, אבא לא, כאילו לא כעס עליך, שאתה לא הולך בדרכו, לא נהיה יותר סקולר מאשר עורך דין. שמעתי לאבא והלכתי בעצתו, וגם היה לי נוח מאוד ללמוד במגמה המזרחית בבית ספר התיכון בגימנסיה העברית, יחד עם בית הכרם, כי אז לא היו מספיק תלמידים משתי הקבוצות, בית הכרם ויורם גאון, ואני מהצד האחר, היינו איזה 15 או 16 תלמידים שלמדו במגמה המזרחית, ויכולתי לקרוא עיתון ערבית פלוינטלי על הטום. זה עבר. כמובן שאם אתה לא ממשיך, פרשת אלטלנה הסעירה אותי מאוד. רגע, אבל למה לא המשכת? בגלל פרשת אלטלנה. פרשת אלטלנה קמלה את ההחלטה בליבי. הטבעת הספינה, החלטה שנתן בן גוריון להטביע. אחר שסיים את בית ספר, אצטרף לצבא, קצין. שריון, קצין מודיעין בשריון. בכל מה שצריך היה להיות, אני כמובן אלך אל האוניברסיטה למד ללמוד משפטים, כאשר חשבתי שאני אהיה תפקידי להעמיד לדין את אותם אלה שאחראים לאלטלנה. אם הם צודקים, אז אולי להעמיד לדין את האנשים אשר עמדו על אלטלנה וספגו הפגזה. היה לי עם רבין לאחר מכן, כאשר הוא היה מפקדי כשהייתי בצבא, כמו אריק שרון, שהיה מפקדי בעיקר במילואים, ובתעלה באוגדה 143. אריק שרון, באמת, עכשיו אנחנו, בשבוע הזה שאנחנו מראיינים אותך, אז הוא באמת עדיין נאבק, יש אומרים כערי, על חייו. כן, ביני ובין אריק לא היו אף פעם סודות. אני ידעתי שהוא תלמידו של בן גוריון, בעל אחיזה ואמונה בציונות הפרגמטית. מה שאפשר, עושים. ואם בבוקר אומרים דבר ובערב צריכים לשנות, כמה מלכות ישראל על שלישית, או אנחנו מפנים הכל, לא הייתה לו כל בעיה. לי לא הייתה שום הפתעה, וכאשר אני עזרתי לו מאוד לאחר שאנחנו נותרנו 19 חברי כנסת, ובנימין נתניהו ביקש להתפטר, אמרתי לאריק, אני מכיר את מי שנבחר לראש הממשלה, שהוא בחור מעולה ומצוין, רק הוא לא איש צוות, זה עניין של זמן שאתה תהיה ראש הממשלה, רק סבלנות. כאשר אריק היה בתחתית היכולת שלו מבחינת אהדת הציבור להיות ראש ממשלה. ואריק עשה זאת. אני ידעתי. אתה אני ידעת. אני ידעתי שכאשר מנהיגנו, שהוא אריק שרון, יכול להיות מצב שבו הליכוד ישנה 180 מעלות. אתה גם חושב שאם היום אריק שרון היה ראש ממשלה, הדרך שלך לנשיאות הייתה יותר סלולה? אני ואריק שרון היה לנו באמת אהדה אישית גדולה. לא בגללי. אשתי בת מושב. מושב חירות. אשתך נחמה. אשתי נחמה בוודאי. וכמובן, עם כל הכבוד לשם נחמה, שגם את נושאת אותו, נחמה הייתה מושב ניקית. ואריק שווי שמרון, שווי שרון, הוא ממש שכנה. ושניהם היו יודעים... מכפר מלל. מכפר מלל. והם שניהם היו יודעים מה הפשר, החיבור שלנו לקרקע, ומה היא
מהו האושר הגדול יותר. הם היו מחליפים מה שנקרא. הייתי איתו יחד. רגע, אבל... פעמים רבות, אני רוצה רק לספר לך את זה. אוקיי. כשעיניו היו נוצצות ואפילו דומעות מאושר, כשהיה מדבר בבוקר והיה שואל ירד גשם. ירד גשם. והיו אומרים לו, כן, ירד גשם. כמה טלאים נולדו. כמה טלאים נולדו. כמה טלאים נולדו. אלה הם דברים שמילאו את חייו ומילאו את ליבו, וזה הדבר העיקרי ביותר. אז אני שוב שואלת, אם הוא היה ראש ממשלה עכשיו, דרכך לנשיאות הייתה יותר סלולה מאשר כשראש הממשלה הוא בנימין נתניהו, או שאין בעיה? אריק שרון לא היה רואה בזה איזושהי פגיעה אישית אם הייתי מתמנה לנשיא המדינה, אם כי בהחלט היו לנו רגעים של עליות וירידות בכל מה שקשור היה בהתנתקות, שבה הוא גם ביקש ממני, הוא אמר לי, בוא תצרף איתי לקדימה ותהיה נשיא המדינה. אמרתי לו, אני באתי לכאן כשליח, אינני יכול לעשות פלסטר את שליחותי רק בגלל שנוח לי. אני מבין אותך, לעומת אחרים. אריק שרון היה זה שאמר לי, דין נצרים כן דין תל אביב, מה קרה לכם הרבזיניסים שהתחלתם פתאום? תגיד לי, אמרת שאריק שרון שינה את עמדתו ב-180 מעלות. האם זה גם יכול, קורה לנגד עיניך המשתאות גם לבנימין נתניהו, שנותן לתהליך השלום לקרות? ואתמול אני ראיינתי את שר האוצר יאיר לפיד, והוא אמר, זה הרבה יותר מתקדם מכפי שיודעים. בנימין נתניהו נמצא ברגע שבו הוא בפעם השלישית ראש ממשלה, ובהחלט בסבירות רבה יכול להיות גם פעם רביעית ראש ממשלה. והוא הגיע למסקנה שתפקידו ושליחותו כוללת גם את הצורך לבוא ולקיים איזשהו דבר שיכניס אותו להיסטוריה היהודית, לא רק להיסטוריה של מדינת ישראל. ולכן הוא אמר את דבריו בבר אילן, של שתי מדינות לשני עמים, זה מהפך. אני מאמין באמונה שלמה היום שהוא מנהל מסע ומתן גם עם לב פתוח וגם עם ראש פתוח. נו. זאת אומרת, הוא לא ציוני פרגמטי, אבל הוא מבין שהלחץ האמריקאי, תראי, בן שאני אוהב את זה הוא בן שלו. אני חושב שהוא צודק כאשר הוא הכריז הכרזה ומבין שארצות הברית, ואם לא הקהילה האירופאית וקהילת העולם, אז... יכולה להביא אותנו לידי מצב שבו תהיה עלינו כפייה. הוא בא ואומר, אני מתכוון לנהל מסע ומתן ולראות האם בכלל באמת אתה תרים יד להסכם כזה? אני, לו ראש הממשלה מביא הסכם? אני לא ארים יד על ארץ ישראל, גם אם אני אבין. אבל כמובן, כאשר למשל נפלה הכרעה בעניין גוש קטיף ב-4 בבוקר. הצבעת, כן. קראת לכולם לקבל... לא, נסעתי לגוש קטיף וקיבלו אותי בשירת מלך. אבל אחר כך הצבעת בסופו של דבר. נגד בוודאי. נגד, אבל... אני לא ארים יד לעולם על ארץ ישראל, יחד עם זאת ההחלטה וההכרעה הדמוקרטית. מחייבת אותך, זה מה שאמרת אז. בעיניי דבר שהוא מקודש לא פחות מאמונותיי. אני בעל אמונות כאלה... שבאמת ראיתי את עצמי בכל תפקיד שהייתי כמצפן, שבו אני עמדתי על דעתי קלה כחמורה. אז אבל אתה מודאג, השאלה אם אתה מודאג שקורה שם משהו, ובסופו של דבר יחלקו את אהובתך, את ארץ ישראל, ויקימו מדינה פלסטינית לצד... מ-1967. כן. כאשר כולם היו אומרים ירושלים, לא תחולק לאומם לנצח נצחים, אוקיי. הייתי אומר בוקר טוב לכם ירושלים. שאלו אותי כל כך למה. אמרתי, אני לא אוהב את אלה שמחזיקים במילים בומבסיות, כי מי שמדבר במילים בומבסיות ייתכן מאוד שהאמונה לא שורה בליבו די חוסקה. אז מה הפירוש רשי של מה שאתה אומר עכשיו? שאני באמת חושב ששלום יהיה בארץ רק אשר יהודים וערבים יבינו ש... נועדנו לחיות יחד ולא נגזר עלינו לחיות יחד. אבל זו, השלום בשתי מתחיל, מדינות, השלום, זו לצד זו? השלום או מתחיל, מדינת, גם לא יודעת מה, גם, כל תושבי. גם תושבר. שתי מדינות לא יבטלו את הצורך לחיות יחד. דבייה, ברור. אנשי העבודה וגם ראשי ממשלה מטעמם היו אומרים, צריך להיפרד כי הם שמה ואנחנו פה. לא, אתה אומר... וכל אנחנו... מי שהוא תושב ארץ ישראל ויודע שפת עבר וערב, ומכיר את הצורך אז... ואת האהבה של כולם למולדת, שהיא מולדתו של העם היהודי, אבל ודאי מולדת לא... של אנשים שנולדו אליה, צריך להבין שגם ערביי ארץ ישראל הפלסטינאים, מסתכלים לראות מה יוצא לערביי ישראל משלום מיוחל. אוקיי, ובדברים מה אתה האלה אומר... להערכתי אנחנו מחמיצים החמצה קשה ביותר משני הצדדים. שני הצדדים הגורמים היותר קיצוניים הם אלה ששולטים. רובי ריבלין, הצלחת לבלבל אותי כי אני לא ממש מבינה מה הפתרון שאתה מציע. לא הבנתי. מה שאמר אבא שלי על המרפסת של פרץ' במדינת ישראל, במדינת ישראל אני לא אצטרך להגן עליכם, לא תהיו במקלט, כי תהיו
אזרחים שווי זכויות. זה מה שאתה רוצה, מדינת כל אזרחיה? לא, אני לא רוצה מדינת כל אזרחיה. אני רוצה שכל אזרחיה של המדינה יהיו שווי זכויות. וכאשר אני הייתי ילד ונולדתי, היו 200 אלף יהודים לחם הדואג, והיו 500 אלף יהודים ב-45, והיום אנחנו 6 מיליון יהודים. 7.5 מיליון. לא, אנחנו 8 מיליון אזרחים, ושישה מיליון יהודים. שימי, אני יודע את המספרים. בקלי קלות, בעוד 50 שנה, היו 14 מיליון יהודים. ואז לא תהיה שום בעיה. רגע, בוא נעזוב קצת את הפוליטיקה. זה לא פוליטיקה, זה תורת חיים, זאת אמונה אמיתית. זה תורת חיים, תורת... לא, אז תשמע, אבל זה בעייתי מה שקורה פה. בוודאי שזה בעייתי. ההצעה של ליברמן, אתה תומך בה? כלומר, להעביר את הגבול ולהעביר את כל יישובי ואדי ערה למדינה הפלסטינית העתידית? אני מכיר את אביגדור ליברמן. לא, תגיד כן או לא, בלי... לא, אבל אני מכיר אותו משחר נעוריו, לא משחר נעוריי. אני הייתי כבר בוגר. הוא אדם שגם יודע מהי פוליטיקה, ופעמים הוא אומר דברים על מנת שיהיו נוקבים ומשמעותיים. ליברמן יודע היטב שאנחנו לא יכולים לעשות טרנספר, לא לקרקע ולא לאנשים. ליברמן יודע כשר חוץ שלא יכולים לבטל אזרחותם של אנשים. יחד עם זה הוא מנסה להסביר לצד השני שגם הוא צריך להתקדם. זה הפרשנות שלי. עכשיו נעצור, כי אנחנו נחזור תכף למרות. אבל היא מאחירה את האווירה הפרשנות הזאת. לא הפרשנות שלי, האמירה הזאת. האמירה הזאת היא בהחלט מאחירה. בוא נחזור, אחר כך נחזור שוב לעניינים של הנשיאות לקראת סיום כמה דקות. אבל קרי, אני רוצה, תשמע, נודע לי שאתה צמחוני. מטעמי מצפון. כן. היו לנו כלבים, היה לנו דון והיה לנו סטפן, שהם ליוו אותנו וליוו את הילדים בשנות הולדתם וגידולם ובגרותם. והם היו לידינו, הם היו ישנים איתי במיטה ועם רעייתי, והיה להם קר מיוחד. וכשלא היינו מכסים אותם, היו מסתכלים אלינו בעיניהם, כאילו הם לא מבינים מה קרה לנו, האם... ואז מה קרה? ואז יום אחד מישהו טען שהכלב נשך. אותו סטפן. סטפן, רק בגלל שסטפן אדברג ניצח ב-US Open, אחרת הוא יכול להיות קרי, הוא יכול להיות כל שם אפשרי. וסטפן נלקח למכלאה. אוקיי. ובמכלאה אנחנו כמובן כולנו עשינו לו בייביסיטר. הבאנו לו את השמיכה, הבאנו לו את הקר, כי אחרת הוא היה יוצא מדעתו ולא מבין איך הפקירו אותו, איך משפחתו הפקירו אותו. ואיך כל זה קשור לצמחון? וליד סטפן שישב בכלוב, במכלאה. היה בית מטבחיים, שמשם נשמעו הצרחות, ואני בתוך סקרנותי הלכתי לראות, ופעם אחת שראיתי פרה, והיא מסתכלת בעיניי, כאשר היא הולכת לגורלה, אמרתי, אני לא יכול יונק, ושנים רבות עוד הסכמתי לאכול עוף בצורה כזאת או אחרת, אבל גם זה היה בעיניי לצנינים, והפכתי להיות צמחוני, ואני חושב שזה גם יותר בריא, גם יותר נעים, גם יותר טעים, וגם יותר מוסרי. תארו לכם שהיו שוחטים לי את סטפן. תראה, אם היית בתאילנד זה היה קורה. זה, כל אחד בתרבותו, כל אחד ומן אגב. זה כמו פורנוגרפיה, עניין של גיאוגרפיה. בלי כל ספק, אבל בכל זאת סטפן נחשב לבן משפחה. תשמע, זה לא סוד שאתה, יש לך קשרים מצוינים עם רוב חברי הבית פה. חוץ מאשר עם ביבי, יש לך יחסים מעולים עם כולם. אבל אוקיי, בוא, אמרתי אמירה לא שווה להתעכב עליה יותר מדי. כולל חברי כנסת ערבים. עכשיו אתה באמת לפני מרוץ חייך. לפני שאנחנו מדברים על זה, אני רוצה להראות לך את הקטע מ-2007. מותר? זה בסדר? את העורכת ואת המגישה. אני המגישה. אתה האורח שלי, אני לא רוצה לגרום לך צער. אני האורח שאת העורכת. אני לא רוצה לגרום לך צער. בוא נראה את הקטע ביחד. אני מבקש לראות בהכרעת הכנסת כפי שהתוצאות באו לידי ביטוי, הכרעה שלמה המחייבת אותי בלב שלם לפרוש מהמרוץ ולבקש מכל חברי הכנסת לבחור בעד שמעון פרס כנשיא המדינה פה אחד. יחי נשיא המדינה, תחי מדינת ישראל. ליבי יוצא אליך כל פעם שאני רואה את זה. ואתה גם מתרגש, גם, זה באמת מרגש אותי כל פעם שאני רואה את הקטע הזה. אבא שלי היה מועמד נגד בן צבי. ולא זכה. לא, ובן צבי היה חבר ממש טוב, הם הקימו יחד את מכון בן צבי, מכון לחקר עדות ישראל. וממנו למדתי, אנחנו רואים בנשיא המדינה איזה סמל. סמל לעצמאותנו, סמל לקיומנו, סמל לקיומו של העם היהודי כעם, ולא רק כדת.
וזה דבר חשוב מאוד. מי יהיה הנשיא זה פחות חשוב. אז אתה מתמודד עכשיו. כן, אני אומר לך, תראי. עברו שבע שנים מאז 2007 שהפסדת לשמעון פרס בהצבעה דרמטית מאוד. אני לא הפסדתי, הוא ניצח. הוא ניצח, כן, אתה גם יפה, יפה אמרת. ועכשיו אתה מתמודד שוב. אתה הצלחת, אתה יודע, הרי זה הצבעה נורא, בוא נאמר, היא בעייתית, כי זה מאחורי פרגוד, אתה לא יודע, אנשים אומרים דבר אחד, כמו בזמנו שעשו לפרס מול קצב, אומרים דבר אחד, עושים דבר אחר. כמה אתה, ברור לך שאתה הולך להיות נשיא המדינה, ואני כבר אומר פה שאני חושבת שמגיע לך. קודם כל, אתה צריך להיות משוכנע שבאמת תומכים בך, ואוהבים אותך ורוצים אותך. שרואים בך, מצפן. עכשיו, איך רואים בך מצפן? איך אתה יודע אם מבלפים אותך או אומרים לך? כן. רואים בך מצפן על סמך התפקוד שלך בעמדות קודמות. אני חושב שכיושב ראש הכנסת פעמיים, הוכחתי שאני יכול לעמוד גם מול לחצים קשים מצד חברים. לא כנגדם, וגם ולא עכשיו כדי בכנסת להיות הנוכחית שאתה לא יושב ראש, גם עכשיו אתה מצביע בדברים מסוימים בהתאם למצפונך, ולא בהכרח כפי שעשיתי זאת על פי המשמעת הקואליציונית. אני יודע מקרים בודדים, אבל אתה עושה את זה. אני מוכרח לומר שיש הבחנה בין משמעת קואליציונית שבה מדובר על עניינים פוליטיים, לבין נושאים שמנחם בגין בזמנו נתן לנו את חופש המצפון וההצבעה. כן. נכון שזמנים השתנו. היום החשיבות להיות תחת מרות המלכות של התנועה היא דבר חשוב ביותר. אבל את הדברים האלה אי אפשר להוציא ממני, אפשר להוציא מדן מרידור, אבל אפשר להוציא מבני בגין, אפשר להוציא מאחרים. יש כאלה שהמשמעת הקואליציונית יותר רחבה, פחות רחבה. מעולם לא הצבעתי על דבר שז'בוטינסקי לא תמך בו, רק משום שהיה לי נוח לומר לחבריי עד כאן. אמור לי, מה למדת בעצם? איזה לקח למדת מהסיבוב הקודם שאתה מיישם הפעם? לא, לא, קודם כל למדתי שחשוב מאוד שהציבור רואה בך מועמד מתאים. הלכתי אצל הציבור גם כאשר הייתי מועמד, וביקשתי אז מחברי ראש הממשלה, ראש התנועה שלי, ביבי נתניהו, לשחרר אותי, משום שאמרתי לו, העם אוהב את שמעון פרס, לאחר שהוא נכשל עם קצב. העם זה גם העם שהוא תומך בנו. אותו חלק מהעם הנחשב ימני. כלומר, אם זה היה רואה תלוי בך לפני שבע שנים, לא היית מתמודד בגלל אהבת פרס, אני, אהבת הציבור? אני הייתי מועמד כאשר פרס לא עלה על דעתו להעמיד את מועמדותו. והיו רבים שאמרו שאני אנצח גם אותו. 70 חברי כנסת פנו אליי, וכל אחד מהם היה מוכן לחתום על מועמדותי, וביקשו ממני לקיים ראש תנועת קדימה. יצחקי היה זה שהציע את מועמדותי. אביגדור יצחקי, מנכ"ל. אהוד אולמרט אמר לי, אני לא אעמוד בדרכך. כל אחד יכול לומר, כמובן, בנושא הפוליטי. ואז פרס נזכר שגם הוא רוצה. ואז פרס, אני אמרתי לביבי, אין לנו סיכוי לא בגלל אולמרט, ולא בגלל המצב הפוליטי, ולא בגלל אלא בגלל האישיות של פרס שאוהבים. פרס, הציבור אוהב אותו, וחברי הכנסת מבינים שהם צריכים לבחור למישהו שהציבור רוצה אותו. ועכשיו אתה, ממי מיתר המועמדים אתה חושש? לא חושש מי? מאף אחד. מאף אחד. אני לא חושש. בצדק מסוים. אני לא חושב, אני חושב, באמת ובתמים, שהאזרחי ישראל, וגם חברי הכנסת, ורבים מהם חדשים מקרוב באו, שראו בי כמועמד בטוח להיות. מתי הבחירות? בחירות יהיו בין מאי לבין יוני. אז ביולי הבא, נשיא מדינת ישראל ראובן רובי ריבלין? אם וכאשר אבחר, יהיה נשיא מדינת ישראל ראובן ריבלין. זה לא ירד חשוב. הרובי? לא, לא, זה לא חשוב שזה ראובן ואפילו לא רובי. ואפילו לתל אביב אם לא רובי. זה חשוב. לך רובי. בטעות, זה רובי. זה חשוב. הבן של יוסף יואל ריבלין. עד כדי כך. בטוח. זה תהיה סגירת מעגל. ב-100%. אבא שלי תרגם את הקוראן. לא היה לו זמן. הגיע לו להיות נשיא. לא היה לו זמן להתעסק. באמת. אז אתה אומר, אתה רוצה לסגור, כאילו בעצם לנקות את הפצע שנוצר שם? לא נוצר פצע, כי יצחק בן צבי היה איש מעולה. גם תנועת העבודה הציגה את מועמדותו. לא, אבל בעצם העניין שאתה תיבחר, זאת תהיה סגירת מעגל נכונה, אתה אומר. נכון. ככה אני חושב. מה עוד נאחל לך? אחרת לא הייתי מציג את עצמי כמועמד. כן. לאחל לי שמדינת ישראל תסגשג, ושכל חלומותיי כילד יתגשמו גם אצל ניני ולא רק אצל נכדיי.
אני מאוד מודה לך, מאחלת לך בהצלחה. תודה רבה. ופעם הבאה אולי אני אראיין אותך כנשיא מדינת ישראל. יהיה לי לכבוד גדול. אשמח מאוד. תבטיח לי. הרעיון הראשון בטלוויזיה. אשמח מאוד להתראיין אצלך פעם נוספת בכל תפקיד שלא יהיה. תודה רבה. עד כאן חיידק פוליטי להפעם, להתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה השעה. תהיו איתנו גם בשבוע הבא. עוד שומעים, אוקיי, עוד שומעים אותנו, היה בסדר גמור. אני באמת מתכוון. אתה מתרגש בקלות. שמי, להיות מי שלא רק שם, מי שלא יודע לצחוק על עצמו, הוא לא יכול להיות רציני, זה הכל. זאת האמונה שלך.